good morning. I'm Mahmoud. Yes, Kelly. Nice to meet you. You are here today. בקשות של תלמיד ממורה. אל תדבר איתי על שירה, תשיר איתי. אל תספר לי על ריקוד, תרקוד איתי. אל תסביר לי על ציור, צייר איתי. ואם אתה ממש אמיץ, אל תלמד אותי, תלמד איתי. אלה כיתות רגילות, שימו לב, כל הכיתות שקופות. לא מצליח לדעת, לא מפריע להם. זה מה שחשבנו, זה מה שחשבו המורים. מסתבר שמהר מאוד כבר לא מפריע. אני פה בגלל שאני רוצה להתפתח בצורה אישית וגם בצורה מקצועית. היה לי חשוב מאוד ללמוד על שוויון הזדמנויות ואיך הם עושים את זה בהייטק היי בסן דייגו. הוא רוצה להיות בונן בהנהלה, במורים, איך מכשירים, בתלמידים, בגיוון שיש שם. נוסע כדי לפגוש מורים שהם חדורי השראה, חדורי התלהבות, מורים שרואים בעבודה שלהם עבודה של יצירה. פדגוגיה של חיבורים, וזה אתם תראו הרבה בהייטק-איי, היא מקדשת את ההטרוגניות, את המגוון, גם של תלמידים בכיתה וגם של פרקטיקות של הוראה. שימי צד אחד, אני צד שני. את תניחי כאילו ככה, כמשקולת. אתה צריך גם את השני כבר, לא? כן. יש 3 ילדים במערכת החינוך, 2 במערכת החינוך המיוחד גם, ואני רוצה להיות המורה שהילדים שלי יפגשו בכיתה. ואני מגיעה להייטק-איי בסן דייגו כדי לקבל השראה. נוסעים לסן דייגו לראות משהו שהוא באמת באומנות. אומנות. אז שווה לקחת משם אלמנטים, אני אישית משתמש בזה עד היום. כמה טיפים על הביקור פה. תיכנסו לכיתות. המסדרונות נורא יפים, אבל עד שלא תראו איך מגיעים לזה, מאיך המורה מדברת עם הילדים ואיך, מה הם עושים בשיעור, מה קורה ביום-יום. תדברו עם ילדים ולא רק עם מבוגרים. עכשיו תספגו, תצלמו, תראו, תנסו להבין מה הם עושים פה. בסוף, כל הסיפור של מערכת חינוך מסתכם במה שקורה בתוך כיתה. כל השאר זה כדי לגרום לזה לעבוד. שיטת הלמידה של הייטק-היי מבוסס על משולש עם 3 עקרונות, כאשר בלב המשולש יושב העיקרון של equity, או בעברית שוויון הזדמנויות. הרעיון הזה אומר שעל מנת לייצר למידה אמיתית בכיתה, אנחנו קודם כל צריכים להתייחס לבן אדם שנמצא מאחורי התלמיד, לזהויות המגוונות שבו ולדברים שהוא מביא בכיתה. אנחנו עוברים לצלע הראשון, שזה הצלע של בניית תוכנית שיתופית. המורה בהייטק-היי הוא לא מחזיק הידע, הוא מישהו שמלווה תהליך של למידה. אנחנו נחשוב ביחד מה חשוב לנו לדעת ומה הדרך הכי טובה לכל אחד מאיתנו ללמוד את החומר הזה. זה מעביר אותנו לצלע השני, שזה הצלע של עבודה אותנטית. עבודה אותנטית אומרת שאני הולכת ללמוד משהו משום שהוא חשוב לי. אז אנחנו נבנה תוכנית שמוציא אותנו מכותלי בית הספר לתוך העולם האמיתי. הצלע השלישית זה הצלע של התאמה אישית. כל אחד מאיתנו לומדים בצורה שונה. התוכנית לימודים מותאמת כך שאנחנו נוכל להביא לפרונט את החוזקות של כל אחד. יהיה לנו גם זמן לפגישות אישיות עם הנערים ונערות. אנחנו גם נלך לביקורים אצלהם בבית, ואנחנו נראה אותם כבן אדם שלם, הוליסטי, ולא רק כנער שאמור לשבת בתוך השיעור ולהקשיב להוראה פרונטלית. Alright guys, so today we're going to start a warm-up with this introduction to rhythm, and then we're going to play You Are My Sunshine with the singing part. Ready? And you are my sunshine, my only sunshine.
ב-40 דקות, 34 מבוגרים מישראל ו-20 ילדים מארצות הברית עם רקע תרבותי אחר, עם שפה אחרת, ניגנו ביחד ועצרו ביחד, וזו הייתה חוויה מדהימה ומעוררת השראה לנו ולהם, כי עצרנו משהו ביחד. אהבתי את הסגנון של הלמידה. תלמידים יושבים על הרצפה, תלמידים יושבים בקבוצות, תלמידים עובדים באופן פרטני, תלמידים עובדים במגוון רחב של שיטות הוראה. Anybody are able to talk about the process, about the emblem project? We got to pick a country basically, so any country that stood out to us, so like some kids picked the USA, some kids picked like the country they were from and their heritage. And then we made a presentation on the anthem and why we liked it, what instruments were in the anthem, and like we learned about who composed the anthem, why it was composed, and when it was composed. We have mini projects that last maybe a month, like 6 weeks or so. Normal projects, that'll be basically one subject. So maybe you have a science project where you're learning about cells in the human body, or you have a humanities project where you're learning about mythology and ancient civilizations. And then we have interdisciplinary projects, which are basically 3 of our subjects, not including exploratories, all combined. So that's humanities, math, and science. And they all contribute to the same project. So the work we're doing in all 3 classes is very connected. המבנה פה שבו יש בעצם צוותי מורים, שהמורה להומניסטיקה חייב לעבוד בשיתוף פעולה הדוק עם המורה לסטם, למקצועות ההנדסה, כדי לייצר פרויקט משמעותי שגם נוגע לקהילה ולחברה שבה הם חיים, מאפשר צמיחה אחרת. PBO is a model and it's a vehicle. It is not everything. If you do PBO and you do not have school culture, guess what? Your PBO will not work. There's so many schools that come and visit us that have started to do PBO and they say, something's not working. And I said, did you do community building the first 2 weeks? Did you have team meetings? And they're like, no, we don't have time for that. If you don't have time for the heart work, for the work of the soul, it's really hard to have people work together. We're thinking of every day, how are we designing learning experiences that can engage everyone? And also taking into consideration that we don't know what our kids are coming to school with every morning. What in the world do we do in a school, right, in our classrooms to help support their shared experience that they're living through? You don't have grades at all, right? No, we don't. We have more of like we take tests, but it's only like 3 tests a year. This is water. Water. Yeah, and then this is questions. Yes. Oh. This means I forgot what's no again. Oh yeah, no. אם אני מסתכל ולוקח את זה לבית הספר שלי, אני רוצה גם שתלמידים ילוו את האורחים והם יתחילו לספר על בית הספר ויספרו על כל התוכניות, על מה שמתרחש בתוך בית הספר, על האג'נדה, על התרבות הבית ספרית, הם שמובילים את התוכנית. So there's basically 4 classes and these two, A and B, they would switch like their classes for second semester and then that side would switch their classes. מה מפתיע אותי הוא הביטחון העצמי של הילדים, האהבה שיש להם מהמורים, האהבה שהם מקבלים מהמקום שהם נמצאים פה. אני מסתכלת עליהם והם מדברים על המקום כמו שהם מדברים על בית שלהם. זה מעניין, הרבה מוכר לבית ספר שלנו, אבל הכל שונה. כרגע אני במחשבה שאני סופג ולא מנסה לפענח את זה כדי לא להתייאש. אני מקווה שההשראה תצא החוצה. Welcome.
Thank you, Gary and Jerry and Jacobs, for hosting us. We just celebrated our 25th anniversary of the school, which is incredible. You're here to learn about what we do here, to get a taste of what we do. And it's been amazing the growth that we've been able to do in Israel in terms of having the Friends of High Tech High and really helping to develop this equity and project-based learning program in the Israeli school system. Thank you very much. High Tech High has been a passion of mine for over 25 years now. It's really an opportunity for students who may not have had the opportunity to reach their best because of factors outside their control. And so we wanted to create a place where students, regardless of what they had before in education, were able to find a place that they would be welcome, that they would feel engaged in their learning, and that they would fulfill their potential. יש לו כאן טרנטולה. School culture for me, both work with adults and work with kids, is honoring students at the most human level of who they are as people. Because I'm a teacher doesn't mean that I stand higher than you, doesn't mean I know more than you. We need students to be ready for college. But more than anything, and I learned this from my 5-year-old, because last year in preschool, she loved it. Oh, I'm having so much fun, Papa, I'm having fun. Right now in the school that we chose, no more play zones, just reading and writing and math, work. She came home after the second week, Papa, I don't want to go to school, it's not fun. It's like, it's not fun. So I started thinking, do our high school students, are they having fun? And if they're not having fun, what can we do that will bring joy to the space that they're in here? יש הרבה מה לקחת מהיום הזה והרבה תובנות. מאוד ראיתי חזק היום, זה התודעה של אנשי חינוך, שתופסת את התלמידים כיצורים עם רמת מסוגלות גבוהה ועם יכולות גבוהות. זה דורש לשחרר את התפיסה ההיררכית הזאת, ממש רגע לשבור את הפער הגילאי הזה ולהצליח לראות אותם כדמויות עם פוטנציאל מאוד מאוד גבוה להיות אנשים עם חופש בחירה, עם יכולת ביטוי, עם רמת מסוגלות גבוהה. If we were to envision a way that we want to an aspiration that we want to work toward, it is in a way that allows all people to feel connected to each other, to have a sense of connection to themselves, to each other, and to the place where they belong. This is the way we think about collective liberation. I'm going to ask you to turn to someone next to you and share one or two of these things. One, what did you hear that resonated for you? Or two, a question that comes up for you because of what you heard. לי אישית, מה שאני בעצם התחלתי קריירה חדשה בחיים שלי זה להקים בית ספר שמיועד לנוער הבדואי, שזה בראש מעיינו להביא את הנוער הזה להיות במרכז. אני חושב שהחיבור שלנו גם עם הנוער, גם עם הקהילה עצמה, זה מאוד חיוני בשביל לייצר מקום יותר טוב בחברה. בסוף אולי זה הסיפור שלנו בכלל, לטפל רגע באיזה אי צדק עמוק, באיזה שינוי הכרחי שאנחנו חייבים לעשות, לספר סיפור חדש של מה זה החינוך בכלל בישראל. Okay, thank you very much. Question number one. Can I have everyone's attention in this direction? It's not easy to tell my story everywhere.
And I think sometimes there is resistance and people need to believe that they have another truth and another story. What I find is people very rarely get a chance to be heard. And when you give people a chance to be heard, your responsibility is to listen. And listen deeply. Not to just what they're saying, but what it means to them. They call it deep structure listening, by the way. What you're listening for is value, identity, purpose, worldview. Everything speaks if we can listen. So I agree with you, not easy. And when you create the space for people to be heard, it creates a shared sense of meaning together, and it's very powerful. This is one of the students that I support occasionally, depending on the assignments that they have in class. Her name is Azul. דייגו מלווה תלמידים ששפת האם שלהם היא לא אנגלית. הוא נכנס לכיתה תוך כדי שהם לומדים ונותן להם את התמיכה שהם צריכים באנגלית. Right now we're learning about what's going on between the war in like Israel and Palestine and like about like war. הדרך שהיא דיברה איתנו ותקשרה איתנו וענתה לנו על שאלות והסבירה לנו את מה שהיא עושה, למרות שעומדים בפניה 5 אנשים זרים שהיא לא מכירה, 5 אנשים מבוגרים. השאלה שעולה לי בראש זה מה קורה לילדה כזאת בישראל שבגלל שהיא לא יודעת לקרוא ולכתוב, אז באיזה כיתה אנחנו שמים אותה ואיך היא ממותגת. ופה עדיין שמים אותה במרכז ועדיין נותנים לה להיות שגרירה ועדיין נותנים לה לדבר עם אנשים ומעצימים את החלק הזה בה, וזה נותן כל כך הרבה ביטחון עצמי וכל כך הרבה מסוגלות עצמית שיכולה לעזור לה הלאה להשלים את הפער הזה בלימודים, בקריאה. We've built strong relationships with each other. I have the lowest turnover rate of teachers of all the high-tech high schools. And I'm the largest of all the high-tech high schools. But none of my teachers are leaving. Why? Because they love each other. They love the space we're in. They take care of each other. They go on vacations with each other. But we take the time to build these relationships. Shared memories is the largest thing that if you ask me, like, how did you build this culture here? We have created moments to have shared memories. הפוקוס שלי בסיור הזה הוא על צוותי ההוראה, איך רואים במורים, בעלי יכולות ובעלי חופש ליצור. זה שמורה מלמד מתוך התשוקה שלו, והוא בוחר בעצם את הנושא הגדול בהתחלה לפרויקט. אפשר לראות שאיפה שיש למידה דרך משימה או פרויקט, אז הם יותר אסופים, יותר לומדים. במקומות שמורה מלמד פרונטלית, הם די הולכים ככה ומתפזרים והולכים לאיבוד. Teachers will recreate what they experience. So, if your PD is boring, symmetrically, the learning experience for the young people will likely be not so engaging too. So this isn't an intellectual exercise, it's an experiential one. To get out into the world, make sense of it yourself, and then show what you've understood. אני הולכת מפה עם המון סימני שאלה והרהורים על דברים שהיו מאוד מובנים לי בתוך המערכת שלנו, של איך שדברים צריכים להיות ולהיראות, כמו חינוך כיתה, כמו איך נראית למידה דיפרנציאלית, ופתאום אני רואה שיש דרך מאוד מאוד אחרת לעשות את הדברים. אני רוצה להניח במעגל את המושג פשטות, זה מה שאני יוצא איתו מכאן. מעט מורים, מעט סיבוך, מעט מקצועות, ויש משהו במעט הזה שהוא נותן חוויה מלאה מאוד. ראיתי פה הרבה דברים שאני יכולה להגיד, אנחנו עושים דומה, אנחנו עושים כמו, אנחנו יכולים לעשות, ודווקא הדברים הקטנים האלה של הבהירות בהוראות, הם אלה שחסרים לנו כדי באמת לגרום לדבר הזה להיות כל כך, כן, לעבוד ולהיות יעיל.
אני לוקחת על עצמי לשים לב לפן דווקא, ולהחזיר את החיוניות והכיף שבתוך הלמידה, ולא רק את הרצינות. איך ממש בתור מחנכת מורה או כצוות מרגילים את הילדים שלנו לשפה משותפת וגם יצירתית בתוך הכיתה, ורואים את זה לאווירה חיובית בתוך השיעורים. השאלה שאני הולכת איתה זה איך אני מעצימה את התלמידים שבזכות העצמה שלהם, הביטחון העצמי שלהם והמסוגלות העצמית שלהם, אז אני יכולה להגיע איתם ללמידה ולרתום את החוזק הזה ללמידה שלהם. כל משימה היא מותאמת לכולם, לפי הרמה שלך. וענה זה שוויון הזדמנויות. כשאני מגיע לכיתה ואני יכול להגיד שאני צומח במקום שאני בא ממנו ולאן שאני רוצה להתקדם. את המונח של מורה מקצועי הם מחליפים במורה כאומן. זה שמורה פה במידה רבה בוחר את התוכן, והשיטה מאפשרת לו גמישות כל כך רבה בין תחומית כמעט אינסופית, תורם לדבר הזה, לשבירת הגבולות ולחירות הפנימית, ובסופו של דבר גם למוטיבציה. אם יש מורים שהם אוהבים את העבודה שלהם ויש להם תקווה, אז אנחנו יכולים לעשות את זה. הושלם המסע, ועכשיו ההמשך שלו הוא תלוי בכולנו. אנחנו צריכים להמשיך את זה בארץ כדי לייצר יחסים שמובילים לעשייה שעושה שינוי. זה תלוי בכולנו. אז שיהיה לכם נסיעה טובה הביתה, בהצלחה, ותודה רבה על המסע המשותף הזה.